אני מאוד מברכת את היוזמה של הקבוצה הזו של זוכרות ש... שלוקחים את זה ברצינות ממש ויוזמים למסמך של זכות שיבה שאנחנו כל הזמן חלמנו על זה ועכשיו זה מגיע מהצד הנכון כאילו מטבחה של הציבור היהודי הלא ציוני בבחינתי שיש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב להתחיל להעלות את המודעות וגם לתת לי הרגשה בתור פלסטינית גם שזה כן קורה ואפשר ליישם אותו. נראה לי שההשתתפות שלי היום וכל ההצעה שלי לאיך להפוך את הרעיון לעוד כלים ולעוד אמצעים ולהתחיל בצעד הראשון, זה גם מוסיף לי אחריות בתור חברת כנסת וכאחת כבת למשפחת עקורים. אנחנו צריכים לדבר איך ליישם את זה ובאיזה כלים ובאיזה סוג של מדינה, אם זה מדינה אחת, שתי מדינות, ומה אם מדינת כל אזרחיה למשל, ומה אם שתי שפות. פרלמנטרית אנחנו גם צריכים לחשוב איך אפשר לקדם את זה, לקדם את הרעיון ולתמוך בקבוצה הזו. האם את רואה איזשהו מסגרת פוליטית פרלמנטרית שיכולה לקדם שיבה בימינו? בימינו לא, אנחנו במצב פוליטי מדיני כל כך גרוע, אם אפשר להגיד את זה, אבל כאילו עכשיו הימין זה בממשלה, בממסדים, אנחנו מרגישים את זה גם בחקיקה, ואני ואתה גם בתור אזרח יהודי מרגישים את זה בכל מה שקשור לנאמנות בתרבות וכל מה שהמדיניות של מירי רגב וכל הממשלה, ובעצם זה נותן לנו אחריות להתארגן ולהתחיל לחשוב איך אפשר גם לקדם את הרעיון הזה בשלב כל כך מסובך. שאלה אחרונה, דיברת על זה שאת יש לך את המפתח, או שהשכנים או החברים, המשפחה, מחזיקים עדיין במפתח. אני חושב שהמפתח הזה, זה הסימן אולי של הפלסטינים, אבל הוא גם סימן ליהודים. זה החרדה של היהודים, שהנה יש שם את המפתח ורוצים עם המפתח הזה להיכנס אלינו הביתה. איך את רואה, איך את יכולה להגיע לחברה היהודית שאת אומרת, יש לי את המפתח? המפתח זה כאילו זה נותן לי את את המציאות שאני כן מכאן ואני ילידת הארץ קודם כל ושהנרטיב שלי הוא ינצח בסופו של דבר. למה? כי אני והמשפחות שלי לא, כאילו, זה לא סתם שהם יש להם את המפתחות, כי הם חלק מהמקום, חלק מההיסטוריה, מהנרטיב, והם יהיו חלק מהעתיד. כי והעם הפלסטיני לא יוותר לזה, ודווקא עכשיו, אחרי המסמך הזה, זה נותן לי הרגשה שאנחנו כן קרובים כל כך לזה, וצריך כאילו להתחיל לחשוב אחרת וגם לחשוב אסטרטגית. כל הזמן היהודים מפחדים לשיבה כי הם חושבים שהפלסטינים ייקחו להם את הבתים. וכשאת מדברת על המפתח, זה מנגן בדיוק פורט על המיתרים האלה שהם לא מאפשרים. אוקיי, מפתח זה זכות שיבה קודם כל, אבל שנית, אנחנו בדיוק עכשיו דיברנו שאנחנו בונים את זה מחדש. אנחנו מדברים על מדינה אחרת, מדברים על ארגונים אחרים, על אנשים, מודעות אחרת לגמרי. ויהודים חלק מזה, אין מה לעשות. חלק כאילו התחדשות, המקום הזה שיהיה מקום של כולנו במדינת כל אזרחיה, עם הכרה של זכות השיבה ושל ילידי הארץ, שאנחנו כאן כדי לקדם פתרון אמיתי, פוליטי של כל העם הפלסטיני.